Mami! Ano tala jitu? We, aku corona, what are you doing? Ano jitu kule usulai? Mami, what funny? What can ti? And the corona btale kada uch. La, kada haf. La, kada uch daluk. Lish, what can ti? Ana bilqabura. Qabura? Ah. Man gadi tawhain qabur? Ahtu da'ayuna bilmeytin. אסור! תלו לי את ה... אורי שופים בקורונה! לא, אסור אבל! לא תלו, כדחף! לא דורן! מה כדה דור? אין די כפפות? אין, חלטון! חלטי ג'ל? אין, חלטנו! איבקו סיימי נחתתו! יו! אולי שטלעתי! קלו ממנות תלען! אללה, קל רוחי! אללה! רחתו. כתעדן תקלן? לא, מריד, דלך, מה ג'ואנה? לא, יש אקו בבינג'ן, עני, עני. לא, דלך, מריד. סוויתו בבינג'ן, כלי, כלי. לא, כדחף, אקו... אקו שניצן. אקו מקרנה, כדחף. אז לא שלעתי, אלא כתחפן. אלא, כלי, משה עלי השיפה. ג'יטו שפטני? ג'יטו. וואלה, מה אני גבשן, כדחף? לא, אבל נגעתי בג'ל. לא, אימאלי. לא, אימאלי. לא, אחותו. לש, מה עמדת בג'נטה? לא, לא, כול, ואין לי פלוס. ביבי, כל כמה סמית שקל מג'וב שם. לא, אימאלי.